לפני יומיים הצלחנו לתקוף מפקדה סודית שלהם בערים. חלק מהמפקדים הצליחו לברוח משם למקום אחר. 12 שעות אחרי זה הצלחנו לתקוף את רמטכ"ל חתם אל-אנבייה, שברח מאותו מקום בהרים בנכס אחר בטהרן, עם עבודה מעולה של אנשי הפוש והמפקדות. ואתם מצליחים להפוך את איראן, כמו שאמרתי מקודם, מאיזה מקום רחוק, 1500 קילומטר מפה, לצבא שאנחנו יודעים להתמודד איתו עם תחושה של מעגל ראשון. וצריך להביא הרבה ולהגביר את הקצב, וזה בדיוק מה שאנחנו עושים. כי זה מסוג האיומים שאני אומר לכם, מדינת ישראל לא יכולה לחיות איתם, נקודה. זאת הסיבה שיצאנו למערכה, וזאת הסיבה שאתם עובדים קשה.